ערב טוב. אני שמח להיות כאן הערב. אני מודה לארגון ה-CF, לאיגוד ה-CF שארגן את הערב הזה. לשירה, לאורי, למירב. אנחנו חשבנו שזו הזדמנות שפרופסור סטיוארט אלבורן, שהוא נשיא איגוד ה-CF האירופאי, נמצא כאן בארץ לרגל לכנס הישראלי של איגוד ה-CF, לעשות ערב שאפשר יהיה לשמוע גם מהחבר'ה שלנו וגם מאנשים שמובילים בעולם בנושא הטיפול ב-CF על CF, ובמיוחד שפרופסור אלבורן, ואני אציג אותו בהמשך, הוא מומחה ל-CF של מבוגרים, לשמוע קצת מהצד של רפואת CF מבוגרים. אבל ביקשו ממני לדבר על התרופות החדשות של CF, ולפני כן אני רוצה אולי כמה מילים על CF. ככה נראה CF בשנת 47, זו תמונה מהאוסף של פרופסור שוואחמן, שהיה מהראשונים שטיפלו ב-CF בעולם, בבוסטון, וזאת השיקופית של פרופסור בר הראתה, הודות לסדרה של תגליות, הבנות, חידושים בטיפול. אנחנו יכולים לראות תמונה כזאת שהורדתי מהאינטרנט, זה מרטין, חולה CF מהולנד, שמשתתף במרתון של ניו יורק. כלומר, הרבה דרך עשינו מאז ועד היום. מה זה CF בעצם? אנחנו רואים כאן תמונה במיקרוסקופ של מערכת הנשימה של הריאות. ואנחנו רואים שהריאות, אלה התאים, אלה הגרעינים, ואנחנו רואים שהתאים במערכת הנשימה מצופים במין מברשת, מין שערות מיקרוסקופיות שנקראות ציליה. זה מיקרוסקופ אחר שמראה לנו את הציליה, ואלה פתח של בלוטות שמפרישות טריר שמצפה את מערכת הנשימה. אם אנחנו נסתכל במיקרוסקופ, אנחנו רואים את הציליה. ברגע שאנחנו נולדים, וכנראה שזה האיבר האחרון שמפסיק לעבוד לאחר שאנחנו מתים, הציליה האלה עובדים ומקים הלוך ושוב. הציליה עובדים בתוך מים. איך מושגים המים האלה? יש תעלת כלור, כשתעלת הכלור זה ה-CFTR נפתחת, כלור יוצא מהתא, לכלור יש מטען שלילי, הגוף לא אוהב חוסר איזון, אז נטרן מלווה את הכלור, ויש לנו כאן NaCl, שזה בעצם מלח הבישול שאנחנו מוסיפים לאוכל. מלח אוהב מים, ולכן המים מלווים. אבל התהליך בגוף אף פעם הוא לא חד-כיווני, ויש תעלות של נטרן, שנטרן נכנס פנימה, הנטרן מטען חיובי, הכלור מלווה אותו מטען שלילי, והמים נכנסים פנימה. וככה כל היממה יש מים שנכנסים ויוצאים ומצפים את מערכת הנשימה שלנו. אם אנחנו נסתכל לתוך מערכת הנשימה, ככה זה מה שרואים במיקרוסקופיה, זה אילוסטרציה, זה לא ממש וידאו, נכנסים לתוך הריאות, ועכשיו אנחנו ניכנס כאן לתוך הרקמה, ונוכל לראות את התאים ואת הציליה, השערות המיקרוסקופיות, ורקמת הריר שמצפה אותם. בעצם זאת מערכת ההגנה של הגוף, מאחר של הריאות, מאחר ובריאות אין אור, חיידקים יכולים להיכנס פנימה, זאת תעלת ה-CFTR, זה הכלור שיוצר החוצה, זאת ממברנת או מעטפת התא, ואנחנו רואים את מערכת ההגנה, שזה בעצם המחסום הפיזי של חיידקים שלא יכולו להיכנס לתוך מערכת הנשימה. בתוך המים האלה יש תהליכים של מערכת החיסון שמגנים על הריאות. אבל אם אין תעלת כלור, אם אין CFTR, או CFTR לא עובד, הוא קיים אבל לא עובד, מה יקרה? תכף נראה. אז אנחנו רואים את הציליה, אבל לא יוצאים מים, העסק כאן מתייבש, ריר מצטבר, הציליה לא יכולים לעבוד בתוך הסביבה היבשה הזאת, ותוצאה מזה הריר מצטבר, סותם את הסימפונות, מתחיל, חיידקים יושבים, מתחילים לחגוג, עושים דלקת, עושים נזק. אם ככה נראה צילום של תינוק שנולד עם CF, כתוצאה מדלקות חוזרות, ככה יראה הצילום, ולא צריך להיות רופא או מומחה ברנטגן כדי לראות את ההבדל בין מה קורה כאשר הדלקות הולכות ומתפתחות. ואנחנו היום מסתכלים ב-CT, ואנחנו ב-CT רואים את החורים האלה, שבעצם אלה סימפונות שהתרחבו, לכן זה נקרא בונקייקטזיס,
וזה בעצם סימפונות שכבר לא מתפקדים כתוצאה מהנזק שנגרם להם מהדלקות החוזרות. אז המטרה שלנו בעצם היא למנוע את זה. פרופסור בלאו דיברה על זה שאחוז החולים המבוגרים הולך וגדל בהתמדה, ואנחנו שמחים שבארץ שלנו כבר רוב החולים הם מעל גיל 18, הם בוגרים. אבל 18 זה לא גיל שאנחנו מבחינתנו הוא איזשהו סף שאנחנו צריכים לעבור אותו. כל גיל הוא סף שאנחנו צריכים לעבור אותו. אנחנו רואים כאן באדום תפקודי הריאה בכל גיל וגיל בשנת 1990 ובכחול 20 שנה לאחר מכן. ואנחנו רואים שבכל גיל וגיל תפקודי הריאה יותר גבוהים היום לעומת מה שהיו לפני 20 שנה. כלומר, אין ספק שמשהו שאנחנו עושים היום עוזר. אנחנו רואים כאן, אלה נתונים מאגר הנתונים האמריקאי, ובאדום אנחנו רואים אלה שאחוז החולים שיש להם תפקודי ריאה מתחת ל-40, ובירוק אלה שיש להם תפקודי ריאה מעל 70. והנתונים בארץ הם דומים, ראינו את זה קודם מה שפרופסור בלאי ראתה, היום פחות ב-10% מהחולים יש להם תפקודי ריאה מתחת ל-40, כלומר, שוב, אנחנו משהו עושים שהוא יותר טוב. אנחנו קראנו למה אנחנו עושים, ואני אסכם כאן בקצרה מה אנחנו עושים, קראנו לזה 10 כללי הזהב של טיפול ב-CF שהוכח שעוזר. יש עוד דברים, אבל אנחנו עובדים במדע המערבי על מה שהוכח במחקרים מבוקרים. אז אלה כללי הזהב שאני אעבור עליהם בקיצור. דבר ראשון זה התזונה. הדבר החשוב ביותר זה לשמור על מצב תזונתי טוב. זה נתונים ממאגר הנתונים האירופאי. אנחנו רואים כאן את קבוצות הגיל, ובצבעים BMI שהוא מדד למצב תזונתי. ואנחנו רואים שבכל גיל וגיל, מי שיש להם מצב תזונתי טוב יותר, יש להם תפקודי ריאה טובים יותר. בכל גיל וגיל. כלומר, ככל שהמצב התזונתי טוב יותר, וככל שנגיע למצב אפילו שאנחנו מצטערים, אבל צריכים דיאטה כי יותר מדי, זה יותר טוב. הדבר השני, פיזיותרפיה. פיזיותרפיה זה אחד הדברים המעצבנים ביותר שיש. צריך לעשות את זה כל יום כדי לנקז את ההפרשות מדרכי הנשימה. אבל אין ברירה, כי אם הציליה לא עובדים בגלל שיבש שם וצמיג שם, אז הלכה תישאר, והיא תישאר ידלקת, וידלקת היא הרס של הריאות. וצריך להוציא את זה. וצריך לעשות את זה יום-יום. ישנן שיטות שונות, כל פיזיותרפיסט יישבע שמה שהוא מציע זה הכי טוב. עד עכשיו לא הוכח מה הכי טוב. מה שהוכח זה שצריך לעשות. צריך לעשות את התרגילים האלה, וצריך לעשות אותם יום-יום. אנחנו עכשיו בתהליכים, נפגש עם שרת הבריאות, להכניס את הפיזיותרפיה לסל הבריאות, שקופות החולים ישלמו עבור הטיפול הזה. משלמים סכומים מצחיקים. כל אחד מכם יודע כמה אתם צריכים לשלם עוד כדי לקבל טיפול יום-יום. ואני למדתי משירה משהו מאוד נכון, ואני חושב שזה צריך להיות המוטו שלנו, שפיזיותרפיה ב-CF זה כמו דיאליזה לחולי כליות. זה כמו אינסולין בסוכרת. אי אפשר לחשוב שלא יטפלו, לא יקבלו חולים מימון מלא לפיזיותרפיה. ואני מקווה מאוד, אנחנו מנסים לעשות מאמץ מאוד גדול שזה ייכנס לסל, למרות שיש הרבה בעיות משפטיות וזה עובר משולחן לשולחן לשולחן וחוזר חזרה. אני כבר בעסק הזה 15 שנה, נפגשתי עד עכשיו עם 4 שרי בריאות, עם הרבה מאוד מנכלים, וכל אחד אומר כן, כן, מחר, מחרתיים, וזה עובר בסיבוב חזרה משולחן לשולחן, כי יש כל מיני בעיות איך משלמים לחולים על טיפול שהם עושים בבית. אבל זה לא בעיה שלכם. הלאה, דבר שלישי, צריך לעשות שההליכה תהיה פחות צמיגה. ואפשר לעשות שההליכה תהיה פחות צמיגה. איך? סלע ניפרטוני. מחקר באוסטרליה הראה שסלע ניפרטוני, פעמיים ביום, שיפור בתפקודי ריאה, וכאן נכנס אלמנט נוסף, מפחית את ההתלקחויות הריאתיות. התלקחויות ריאתיות זה אומר מצב שבו יש יותר ליחה, תפקודי ריאה יורדים או לא יורדים, וצריך אנטיביוטיקה דרך הפה או דרך הווריד. היום אנחנו יודעים שההתלקחויות הריאתיות האלה הם אחד הדברים הבעייתיים ביותר ב-CF.
ומי שאומר אני אטפל בהתלקחות, זה כבר מאוחר מדי, כי זה כבר עושה נזק. זה כמו שיש איזשהם גחלים, וכל פעם שיש שריפה, זה שורף איזשהו חלק. ולא לחכות לכבות השריפה, אלא צריך לנסות לכבות את הגחלים. אז סלע היפרטוני מפחית בצורה מאוד משמעותית את ההתלקחויות הריאתיות. דבר שני זה פולמוזיים. שוב, פולמוזיים מעלה תפקודי ריאה בקצת, אבל מפחית בצורה מאוד משמעותית את ההתלקחויות הריאתיות. מתי פולמוזיים הכי יעיל? כשהמחלה הכי קלה. כשהמחלה הכי קלה, תפקודי ריאה תקינים, הכל טוב, למה לקחת טיפול? הכל טוב. אבל אז כל הטיפולים שלנו הכי יעילים. אחר כך, פסודומונס. שמענו על פסודומונס. פסודומונס, ברגע שהוא בא, קשה מאוד להתפטר ממנו. ככה זה נראה פסודומונס במעבדה, מפריש שריר. הריר הזה נקרא פסודומונס רירי, זה כמו בעצות, וכשהמערכת ההגנה של הגוף מנסה לתפוס אותו, היא מתחלקת עליו. לא מצליחה לתפוס את הפסודומונס. לא רק זה, הוא חי כאן בתוך מושבות, יש תקשורת בין החיידקים השונים, והם מתפתחים, הם מתפתחים, והם מפתחים עמידות כנגד אנטיביוטיקה, ובסופו של דבר קשה מאוד להילחם בו. והפתרון זה לאתר אותו מוקדם ולנסות למגר אותו כמה שיותר. סליחה? לא יכול להרוג אותו 100% ב-CF, זאת בעיה, ברגע שהוא שמה. הנה דוגמה שוב עם מאגר הנתונים של חולי ה-CF באירופה, בכל גיל וגיל, תפקודי ריאה, אדום זה עם פסודומונס, ירוק בלי פסודומונס. מי שיש לו פסודומונס, תפקודי הריאה שלו יותר נמוכים. איך אנחנו יכולים להילחם בכל זאת? דבר אחד, להימנע מהדבקה. להימנע מהדבקה, למרות שרוב ההדבקות הם לא בין חולים. אבל עדיין חולים יכולים להעביר. ומי שבא היום להגיד שלום לפרופסור אלבון, ראה שפרופסור אלבון לא לוחץ את היד, אלא עושים שלום, וזה ככה עושים בכל הכנסים בארצות הברית, עושים שלום עם הקשת מרפקים. משום שהפסודומונס לא באוויר. הוא נמצא במקומות שאנחנו נוגעים בהם, לחיצת יד, דברים אחרים, ואחר כך אנחנו מעבירים אותה אלינו. ולכן צריך להשתדל להימנע ממגע בין חולים כמה שיותר. דבר שני, לעשות בדיקות של תרביות ליחה כמה שיותר ולעיתים כמה שיותר קרובות, על מנת לגלות אותו מוקדם, ואז ניתן למגר אותו. ב-80-90% המקרים של הגילוי המוקדם, ניתן להיפטר בפסודומונס. ואם לא יצטרכו להיפטר, אנחנו צריכים לדכא אותו. ואיך אנחנו נדכא אותו? על ידי אינלציה של אנטיביוטיקה. למשל, כאן אנחנו רואים את הטובי. זה המחקר הראשוני שהראה טובי לעומת אלה שלא קיבלו טובי. וכאן זה אלה חולים קלים. ואנחנו רואים שבחולים קלים זה הרבה יותר יעיל מאשר בחולים הקשים. ולכן חשוב גם בחולים הקלים כמה שיותר מוקדם להתחיל בטיפול. יש לנו לאחרונה הפודיילר, האבקה, שמאפשר לנו לקחת טיפול לא באינלציה, כי זמן הוא דבר חשוב, לא ניכנס לזה. ועוד דבר שאני רוצה להגיד, זה שלשמחתנו פותחו אנטיביוטיקות אחרות, לא רק טובי. הדבר הזה יאפשר לאלה שרגישים לטובי לקחת משהו אחר, לאלה שטובי לא עובד עליהם לקחת משהו אחר, או אנחנו מקווים במקרים הקשים לקחת אנטיביוטיקות אחרות. אנחנו הגשנו עכשיו לסל הבריאות, אנטיביוטיקה חדשה שנקראת קייסטון, שלוקחים אותה באינלציה, ואנחנו מאוד מקווים שהיא תירשם בסל הבריאות, זו אנטיביוטיקה יקרה, ואז יהיה לנו אלטרנטיבה לטובי, או אפשרות לתת גם את זה וגם את זה, במידה לאלה שיהיה להם צורך. הדבר הנוסף זה לאתר סיבוכים מיד כשהם קורים, לא חצי שנה או שנה לאחר שהם קרו, מיד כשהם קורים. אם יש התלקחות, לא לחכות שבוע-שבועיים שאולי זה יעבור, כי אולי זה וירוס. לטפל מיד, ועדיף לטפל סתם על משהו שהיה עובר לבד, מאשר לא לטפל במשהו שלא עבר לבד, וכשמתחילים כבר אנטיביוטיקה, זה כבר מאוחר מדי. זה כאן דוגמה על אנשים שמספר האקסרצרבציות שהיו להם, ותפקודי הריאה, וככל שיש יותר התלקחויות ריאתיות בשנה, יש יותר ירידה בתפקודי הריאה. דבר נוסף זה טיפול להפחתת הדלקת. מה זה הדלקת? יש חיידק, אנחנו לא מתפטרים מהחיידק, הגוף נלחם בחיידק. אבל הגוף שלנו לא נלחם בחיידק מלחמה כירורגית, רק בחיידק. הוא נלחם בכל האזור שבו החיידק נמצא.
ולעיתים המלחמה הזאת באזור שבו החיידק נמצא גורמת יותר נזק מעצם נוכחות החיידק. ולכן אנחנו משתדלים להפחית את התהליך שנלחם בחיידק מבלי שנפחית את המערכת החיסונית של הגוף. דבר על סטרואידים, יש סטרואידים באינלציה דרך הפה ויש חולים שקבלים את זה, איבופן או נורופן, זה גם כן תרופה שיכולה להפחית דלקת, אבל זה ברמות גבוהות ויש לה תופעות לוואי, ומה שאנחנו משתמשים זה באזניל או באזיתומיצין, שהוא לא אנטיביוטיקה כנגד הפסודומונס, וזה לא אנטיביוטיקה כנגד הסטאף, אלא זו תרופה שאנחנו מנצלים את המנגנון שלה, שהוא מפחית או משנה את התהליך הדלקתי כנגד הפסודומונס. ואנחנו רואים כאן שמחקר בחצי שנה בארצות הברית הביא לשיפור בתפקודי הריאה, אבל יותר חשוב, כמו שאמרתי, הפחית את ההתלקחויות הריאתיות. וזאת אחת הבעיות, כי אם אנחנו נותנים טיפול שמטרתו להפחית התלקחויות ריאתיות, ולא היו לכם התלקחויות ריאתיות, אז אתם אומרים, לא צריך, עובדה, לא היו. אם נניח לפני 10 שנים לא היו שריפות בכרמל, וחיסלו את מכבי האש, וחמש שנים לא היו שריפות, אומרים, אתם רואים, צדקנו, לא היה צריך, עובדה, לא היו שריפות. אבל זה הגישה האנושית, מאוד מאוד אנושית, מאוד מאוד טבעית, לחשוב שלא צריך, ביטוח, עובדה, 3 שנים אני משלם ביטוח, ולא הייתי צריך, חבל על הכסף. אבל כשצריך, זה כבר מאוחר מדי. וזאת הבעיה, אנחנו נותנים טיפול שמטרתו להפחית התלקחויות, ואם אין התלקחויות, קורה להרבה אנשים שמפסיקים טיפול כי הכל טוב, ואולי לא צריך, אולי עברתי. סיבוכים לאתר מיד. הסיבוך הבעייתי ביותר והקשה ביותר כאן באדום, סכרת. מגיל 10 עולה השכיחות, בגיל 18 10%, ומעל גיל 30 זה 30% ו-40%, וכמעט רוב המבוגרים צריכים אינסולין. זה בעצם בעיה על בעיה ועל בעיה ועל בעיה, מקנה קושי, אבל יש קשר בין חסר באינסולין, הריאות צריכות את האינסולין, ורמות סוכר לא מאוזנות, לבין החמרה במצב ריאתי. ואם לא נאתר את זה מוקדם, תהיה הידרדרות. ולכן צריכים לאתר את זה מוקדם על ידי המסות סוכר שעושים בכל המרכזים. ודבר לפני האחרון, לפני שאני מגיע לחידושים. ואני עושה את זה בכל מקום שאני מגיע אליו, זאת הרצאה שאני נותנתי בהרבה מאוד מקומות באירופה וארצות הברית, רוצים לשמוע על החידושים, בלי הישן ובלי הטיפול היומיומי, אין מה לדבר על חידושים, כי זה לא יעבוד. והטיפול במרכז. מה שאנחנו רואים כאן זה נתונים מארצות הברית. כל מלבן קטן כזה זה מרכז. ואנחנו רואים תפקודי הריאה בילדים ובמבוגרים. ומה אנחנו רואים? יש הבדל בתפקודי הריאה בין המרכזים השונים. יש מרכזים ששם החולים במצב טוב, ויש חולים, מרכזים, בייחוד אצל המבוגרים, ששם החולים במצב לא טוב. דבר דומה בגרמניה. גם כן, מרכזים שבהם המצב טוב, מרכזים שבהם המצב לא טוב. מה ההבדל? הלכו, עשו מחקר. מה ההבדל בין המרכזים הטובים למרכזים הפחות טובים? וההבדל הוא כדלקמן. במרכזים הטובים יש יותר ביקורים במרפאה. עושים יותר בדיקות תפקודי ריאה, יותר תרביות ליחה, ונותנים יותר אנטיביוטיקה. זה הכל. זה הסוד. הטיפול היום-יומי, השגרתי, המעצבן, שאין לו כוח. ואז מה הסיבה הכי שכיחה שזה לא עוזר? הסיבה השכיחה שזה לא עוזר, זה שתרופות לא עובדות, כי לא לוקחים אותם, כי זה הרבה תרופות ואין לי זמן, והאתגר שלנו זה למצוא תרופות שלא יגזלו זמן. זה דוגמה מחקר בארצות הברית, בג'ונס הופקינס, שהראו כאן מספר ההתלקחויות בשנה, וזה ההיצמדות לטיפול התרופתי. ואנחנו רואים שככל שפחות נצמדים לטיפול תרופתי, יש יותר התלקחויות. ואנחנו רואים מתי קורה שמפסיקים להיצמד או פוחת את ההיצמדות סביב גיל ההתבגרות וסביב גיל העצמאות, כשאנחנו צעירים ורוצים לחיות את החיים שלנו ואין לנו את הזמן לפיזיותרפיה ולא לאינלציות ולא לשום דבר אחר. וזה הגורם העיקרי לכישלון טיפולי. ושושי
האחות שלנו לימדה אותי משפט מאוד חשוב, תרופות לא עובדות אם לא לוקחים אותן. אין מה לעשות. אנחנו נדלג עוד על זה, ונעבור עכשיו לתרופות החדשות. אז ככה נראית תעלת ה-CFTR. זה דופן התא, זאת תעלת הכלור, כאן אלה הכלור שיוצאים. לתעלה הזאת יש אתר רגולטורי, זה נקרא, שכאשר מפעילים אותו, זה הסוויץ' של המנוע, אז יש כאן דלק נכנס למנוע, התעלה נפתחת וכלור יוצא. ככה זה מבנה התעלה. עכשיו, כאשר ב-CF התעלה הזאת לא עובדת, הדבר המיידי שהיינו רוצים לעשות, זה לתקן את הפגם הגנטי. מה הבעיה? לקחת את הגן התקין, להכניס לתוך מערכת הנשימה ולתקן את התאים. הסתבר שזה מאוד מאוד מסובך. קודם כל, במערכת הנשימה, אם נחבר את כל הסימפונות אחד לשני, נקבל מרחק של 1.5 קילומטר. אם נפרוס את מערכת הנשימה, נקבל מגרש טניס. כלומר, אנחנו מקבלים מבנה ענק שצריך לחדור אליו, וזה מאוד קשה. ב', המערכת מצופה בריר, ריר מאוד צמיג, לחדור אותו גם מאוד קשה. יש שם 10 מיליארד תאים, לתקן ב10 מיליארד תאים את הגן הפגום, גם מאוד מאוד קשה. למרות זאת, מתקיים עכשיו באנגליה מחקר כבר בחולים לתקן את הגן הפגום על ידי וירוס מוחלש שמדביקים את התאים עם הווירוס הזה, הוא מתרבה שם ומכניס אגב כך את הגן התקין. אני מקווה שבתוך שנה, שנה וחצי, יהיו לנו תוצאות של המחקר הזה. אבל בינתיים אנחנו מחפשים דרכים אלטרנטיביות. ומה עם הדרכים אלטרנטיביות? למדנו שהדרך שבה התעלה נוצרת והסוג הפגמים משפיע על חומרת המחלה. אז למשל, קבוצה מספר אחת של מוטציות, בהם לא נוצר בכלל חלבון. בתוך התא, זהו תא, אנחנו רואים כאן תא, זה הגרעין שלו, זאת מעטפת התא, וכאן לא נוצר בכלל חלבון. קבוצה שתיים, נוצר חלבון, אבל המבנה שלו כזה שהוא מתפרק כבר ולא מגיע למעטפת התא. קבוצה שלוש, נוצר חלבון, אבל הוא לא מתפקד, הוא לא פועל. הסוויץ' שלו, המוטציות הן בסוויץ', הוא לא עובד, זה כמו אוטו שאם הסוויץ' לא עובד, אתה לא יכול להפעיל את המנוע. קבוצה 4 יש מוטציות, אבל יש חלבון על פני התעלה, אבל החלבון מתפקד קצת. אלה חולים, מה שאנחנו אומרים, קלים יותר. וקבוצה 5 יש חלבון על התעלה, אבל המספר שלו נמוך יותר. גם אלה יהיו חולים קלים יותר. אז עכשיו אנחנו אומרים, אוקיי, בואו ננסה לתקוף את הבעיה לפי המנגנון שבו הפגם הגנטי גורם למוטציה. וכאן ההתקדמות הגדולה של השנים האחרונות. האיבה קפטור, התרופה שאנחנו מדברים עליה, שהיא מתאימה למספר קטן של חולים, אבל הוכיחה הצלחה, עובדת על המוטציה מקבוצה 3, שבהם יש בעיה בסוויץ', הסוויץ' לא עובד. אבל כל אחד מאיתנו יודע שכשגנבו לו את האוטו, הגנבים יודעים לעקוף את הסוויץ', לחבר את החוטים ולהפעיל את המנוע. וזה פחות או יותר מה שעושה המוטציה. היא עוקפת את הסוויץ' הזה שלא עובד, מחבר את החוטים, ואז נכנס כאן הדלק והתעלה נפתחת. התרופה הזאת היא פותחה על ידי חברת ורטקס, ולכן זה נקרא VX, והמספר שלה הוא 770. עכשיו, מה זה 770? חברת ורטקס היא חברה שהוקמה לצורך מציאת תרופות ל-CF. יש להם רובוטים והם סורקים עשרות אלפי חומרים לראות איזה מהם מפעיל את חלבון ה-CF. וכך גילו את ה-770, שנקראת היום אייבה קפטור, או השם המסחרי שלה הוא יהיה קלדוקו, וזה תוצאות המחקר שעשו בחולים עם המוטציה הזאת. אנחנו רואים שתפקודי הריאה השתפרו ב10% לאורך כל המחקר, וזה חולים שקיבלו פלסבו. וכאן אולי מקום לציין את החשיבות של השתתפות
חולים במחקר. כי בלי השתתפות החולים במחקר, אי אפשר יהיה לפתח טיפולים ל-CF. רוב המחקרים לא מצליחים להוכיח הצלחה. זה חלק מהמשחק. מיליארדים הושקעו בתרופות שלא הגיעו למסחור. עשרות או מאות מיליארדים. רק תרופות בודדות, פחות מ-10% מהתרופות, מגיעות להיות לשימוש. 90% נזרקות לפח עם כל המיליונים שהושקעו בהם. אבל אין ברירה, כי אחרת לא נגיע. הלאה. תבחין זהה. תבחין הזהה התנרמל ברוב החולים. כאן אנחנו רואים ירידה של קרוב ל-50. מי שהיה לו 90 נהיה 40, מי שהיה לו 60 נהיה לו 20. תבחין הזהה ירד. משקל, אחת התופעות המעניינות שהדהימו אותנו, החולים עלו במשקל מהר מאוד, ואנחנו רואים שעלו בכ-3 קילו בתקופת המחקר, מבלי שהיה שום התערבות תזונתית. ואקסרסרבציות, כמות האקסרסרבציות פחתה. עכשיו, אחד הדברים שחשוב להגיד, זה שהתרופה הזאת לא באה להפסיק את הטיפול האחר. לצערנו הרב, היא לא תרופה שתקנה את הפגם לגמרי. צריך להמשיך, וחולים, היו חולים שהפסיקו ונאלצו לחזור חזרה. יש חולים שמדווחים שהם צריכים פחות אינסולין, ויש כאלה שמדווחים שהם צריכים פחות אנזימים, ויש כאלה שמדברים שהליכה שלהם יוצאת הרבה יותר בקלות. התרופה הזאת עשתה לאותם חולים שהיא יעילה, לחלק מהם שיפור חולים, אני שמעתי על אנשים שהיו ברשימת ההשתלות, ותפקודי הריאה שלהם עלו מ-27 ל-45, אבל לא ל-100. אז זאת התרופה, וחשוב לי מאוד לציין שאנחנו מדברים על קלאס 3, על אלה שהסוויץ' לא בסדר. ואורי דיבר אתמול, לפני כן, שיש בארץ קרוב ל-10 חולים עם אותו קלאס. אבל מאחר והתרופה הזאת היא מפעילה את החלבון, ומסתבר שגם לאנשים שאין להם בעיה ב-CF, היא גורמת לכך שה-CFTR יעבוד יותר טוב, כל אלה שיש להם קלאס 4 ו-5, כלומר מחלה קלה יותר, שיש להם CFTR על הממברנה, וה-CFTR עובד, התרופה הזאת קרוב לוודאי שתהיה יעילה גם אצלהם. ואנחנו נפגשנו בכנס האחרון עם חברת ורטקס, ואני מאוד מקווה שאנחנו נעשה כבר מחקר בשנה הבאה, בחצי שנה הבאה, על מוטציה מסוימת של חלק מהחולים שלנו, אבל בהמשך על עוד ועוד, משום שכל אלה שיש להם מוטציות, מה שאנחנו קוראים קלות, כל אלה יש להם סיכוי שהתרופה הזאת תעבוד. היום העלות של התרופה הזאת $300,000 בשנה. אבל ככל שיהיו יותר ויותר חולים שהתרופה מתאימה להם, העלות שהתרופה הזאת תלך ותרד, ואם יהיו חולים בארץ שהתרופה הזאת מתאימה להם, אנחנו נלחם שזה יהיה בסל הבריאות. אני כבר גומר ואני אשאל על שאלות. קבוצה 2, מוטציה דלתא F508, המוטציה השכיחה ביותר בעולם. באופן נורמלי, CFTR נמצא על הממברנה, בחולים האלה הוא לא מגיע לממברנה של התא, הוא תקוע בתוך התא. מה שרוצים לעשות, למצוא תרופה שתביא את זה למעלה. יש שורה של תרופות שמנסים אותן בעולם, אבל ורטקס מצאה תרופה שנקראת לומיקפטור או 809, וכשעשו מחקר בחולי CF, זה לא כל כך עבד. וכאשר ניסו את ה-770, את האיווה קפטור, זה גם לא כל כך עבד. אנחנו רואים כאן תפקודי ריאה עלו ב-1, 1.5%, לא כל כך. אבל כאשר נתנו את 809 יחד עם האיווה קפטור, זה כבר נתן אפקט. והיום לוורטקס יש גם תרופה שנקראת 660, וכשנותנים את ה-809, 660 ו-770, יש תוצאות ראשוניות שזה כבר עובד בצורה הרבה יותר משמעותית. כלומר, יש סיכוי שאנשים שיש להם את ה-809, את ה-508, עם 3 תרופות אפשר יביא לשיפור בתפקוד החלבון של ה-CF שלהם. שזאת בהחלט תקווה.
עכשיו אנחנו עוברים לקלאס אחד, שזה, ובזה אני מסיים, שזה המוטציות השכיחות ביותר בארץ. הן שכיחות בעיקר, בעולם הן סביבות 8%, אבל בארץ הן מגיעות באשכנזים ל-60% מהחולים שנושאים את המוטציה הזאת. וכאן אנחנו, על מה אנחנו מדברים בעצם? כאשר חלבון מתורגם או גן מתורגם לחלבון, אז הוא עובר ובאיזשהו שלב יש איזושהי פקודת עצירה, הפקודה הזאת מגיעה מוקדם מדי, וכתוצאה מזה נוצר חלבון קטן. אבל עם ה-PTC 124, ככה נקראת התרופה הזאת, כאשר היא נקשרת לאותו חומר מתורגם, מדלגים על הפקודת סטופ המוקדמת, ונוצר חלבון מלא. במעבדה זה עובד מצוין, ובשלב הבא אנחנו ניגשנו לעשות מחקר על חולים. עשינו מחקר מה שנקרא פתוח, ובו וגם במחקר הזה השתתפו חולים מכל הארץ, מכל המרכזים. הראינו שיש, שהתרופה הזאת יש לה סיכוי לעבוד, ונעשה בשנים האחרונות מחקר בינלאומי גדול, בהשתתפות 238 חולים מ-36 מרכזים ומ-11 מדינות, שבה גם אנחנו השתתפו, וכאן יושבים אנשים שהשתתפו במחקר. 119 קיבלו את התרופה שנקראת הטלורן, 119 קיבלו פלסבו למשך שנה. לעשות להשתתף במחקר כזה במשך שנה, אני יודע שזה לא קל. לדעת שאולי אתה לוקח פלסבו במשך שנה ועושה את כל הבדיקות, לא פשוט, אבל אין ברירה. ובסופו של דבר, מה שאנחנו, תוצאות של המחקר מראות, בירוק אלה שלקחו את הטלורן או PTC 124, ובאפור זה אלה שקיבלו פלסבו. ומה שאנחנו רואים כאן זה את השינוי ב-FEV1, בתפקודי הריאות, ואנחנו רואים שאלה שלקחו את התרופה, הייתה להם ירידה בתפקודי הריאות, פחות מאלה שלקחו פלסבו, אבל לא הייתה עלייה בתפקודי הריאות. אבל כאשר הסתכלו הלאה, ראו שאלה שלקחו אינלציה של טובי, אצלהם התרופה לא עבדה, היא הייתה בדיוק כמו אצל הפלסבו. אבל אלה שלא לקחו אינלציה של טובי, שלא טופלו בטובי, אצלהם התייצבו תפקודי הריאות ולא ירדו לעומת אלה שלקחו את הפלסבו. לאחר שנה עברנו למחקר פתוח, מה שנקרא, והחולים קיבלו את התרופה כולם ביודעין למשך שנתיים נוספות. דרך אגב, זה גם האקסאצרבציות, והייתה ירידה משמעותית גם באקסאצרבציות, אני לא אכנס לזה, אבל זה התוצאות של המחקר עם הפלסבו, ולאחר מכן כעבור שנתיים, או כאן זה כעבור שנה, אנחנו רואים שאלה שקיבלו את התרופה המשיכו לשמור על יציבות של תפקודי הריאות, ואלה שהיו פלסבו ועברו לקבל את התרופה, התייצבו תפקודי הריאות שלהם. כרגע המצב הוא שמאחר וזה לא תוכנן מראש להבדיל בין אלה שלוקחים טובי ואלה שלא, ה-FDA האמריקאי וה-EMEA, שזה רשות התרופות האירופאית, ביקשו מהחברה לעשות מחקר נוסף שבו השתתפו חולים שנושאים מוטציה של מה שאנחנו קוראים סטופ, שלא מטופלים בטובי. יכולים להיות מטופלים בקוליסטין, יכולים להיות לא מטופלים בכלל, יכולים להיות מטופלים בקייסטון אם זה ייכנס, אבל לא בטובי. והם שוב במשך שנה יקבלו או את התרופה או את הפלסבו. אלה שהשתתפו במחקר אמורים לקבל בחודשים הקרובים את התרופה באופן חופשי, לפחות לשנה הבאה. וזהו, ועכשיו אני אשמח לענות על שאלות. כן. בינתיים כן. בינתיים כן. אם כי התרופה לא רשומה לתינוקות. היא רשומה מגיל 12 ומעלה, ועכשיו יש ניסיון, מחקר שנעשה בילדים בין 6-12, שהתוצאות שלו זהות ל-12 ומעלה, אז זה יירשם מגיל 6, ואם את שואלת אותי, זה צריך להירשם כבר לאמא בהיריון, משום שזה עשוי אולי למנוע התפתחות הנזק בלבלב. בינתיים כן. כן. אם הוכח שה-PTC, תרופה
משום שהוכח, לא הוכח, אלא התוצאות מראות שזה קורה בעיקר בחולים שלא קיבלו טובי. אבל מאחר וזאת לא הוכחה מספקת, יש צורך לעשות מחקר נוסף, שבעקבותיו, במידה וימצא שאכן זה המצב, התרופה תירשם לטיפול. דרך אגב, הסוג הזה של המוטציות זה לא רק ב-CF, והתרופה הזאת כרגע בהליכים להירשם במחלות אחרות שנעשה בהם מחקר והוכיחו יעילות. עכשיו, היעילות, התרופה הזאת לא עובדת כמו איווקפטור. היא עובדת הרבה פחות, אבל היא עובדת באנשים עם פגם הרבה יותר מורכב. ואני מניח שבעתיד יהיו תרופות נוספות שעובדות במנגנון דומה, או יחד עם איווקפטור, או יחד עם הדברים אחרים, נוכל לקבל אפקט נוסף. אבל לפני שהולכים לרשום ולהוציא מאות אלפי דולרים בשנה על טיפול, צריך להיות בטוחים שהתרופה עוזרת. יש לה גם תופעות לוואי, כמו שאתה יודע. בכל רם. התרופה עוזר, היא לא מתקנת את המוטציה, אלא עוזרת כאילו להתעלם מנוכחותה. כן. כן. יכול מאוד להיות שכן. זה הרעיון בסל הניפרטוני, שבעצם הכוונה היא להביא למשוך מים החוצה, ועל ידי כך לשפר או להפחית את ההתייבשות של, של הנוזל המצפה את התאים. התשובה היא כן. כן. יש הרבה מאוד מחקרים, הרבה מאוד, אין לכם מושג כמה מחקרים וכמה כסף וכמה משאבים וכמה זמן של חוקרים ושל עוזרי חוקרים ושל טכנאים מושקע בניסיון למצוא תרופה. בעזרת השם תימצא תרופה, ובעזרת השם כמה שיותר מהר. אנחנו נמצאים היום בשלב שבו האור הוא כבר לא רכבת. כן. הטיפול גנטי הוא מאוד בעייתי, משום שאם אתה לוקח וירוס, הגוף מזהה את הווירוס ומפתח נגדו נוגדנים, ואז אתה לא יכול לתת מנה נוספת ועוד מנה ועוד מנה. ישנם חומרים אחרים שמשתמשים בהם על מנת לנסות להחדיר את הגן התקין לתאים. אני חושב שזה עוד מוקדם להיכנס, צריכים לראות, לחכות לתוצאות, שאני מקווה שיהיו תוצאות טובות, אני מקווה, אבל בגלל הבעיות הטכניות, לחדור את הליכה ולהגיע לתאים ולהגיע לכל העומק, יש הרבה אנשים שהם ספקניים לגבי יכולת ההצלחה של הניסוי הזה. כן. שתיהן, כל אחת תצטרך לקבל טיפול בנפרד. הרעיון הוא כמה צריך לתקן. אנחנו לא יודעים כמה צריך לתקן, כנראה בין 20-30% מה-CFTR צריך לתקן. אם תקן 5% ב-508 ועוד 25% מהמוטציה השנייה, עשינו כבר כברת דרך מאוד משמעותית. שאלה אחרונה, כי יש לנו עוד הרצאה, ואני אשמח לענות על שאלות לאחר מכן. כן. לא שומע. קרובים מאוד. כמה אנחנו קרובים? קרובים מאוד. אם אתה אומר את זה בשנים, 100 שנה זה כלום לעומת ההיסטוריה. כן. כן. אפשר להפיש שיש חולים שבגלל
לא, לא. הטובי פשוט מתחרה ב-PTC 124 בתלורן. החברה לאחר מכן עשתה כמה ניסיונות בתאים, וראו שהטובי פשוט מתחרה בתרופה הזאת, ולא מאפשר לה להיקשר למקום שבו היא צריכה להיקשר. זה הכל. הוא רק מפריע לתרופה הזאת בלבד. סליחה? בדיוק, בדיוק. אני אשמח לעלות על שאלות נוספות במידה ויהיו לאחר מכן, ויש לנו כאן את התרגום? אוקיי, אז אם אפשר לחלק. ובינתיים אני רוצה להציג את פרופסור אלבורן. פרופסור אלבורן הוא ידיד ותיק שלנו. בתור סטודנט הוא כבר היה כאן בארץ לשלושה חודשים שהוא בא ללמוד בהדסה כירורגית לב חזה. הוא חזר לבלפסט שבאירלנד. שם הוא התמחה ברפואה פנימית והמשך בריאות מבוגרים, והיום הוא מנהל את מרכז חולי ה-CF המבוגרים בבלפסט שבאירלנד. פרופסור אלבורן הוא נשיא איגוד ה-CF האירופאי, הוא משמש כנשיא איגוד ה-CF האירופאי כבר בשמונה שנים האחרונות, ותחת מנהיגותו פיתח גם את מאגר הנתונים של חולי ה-CF האירופאי, גם פיתח רשת של מרכזים שמשתתפים במחקרים לתרופות חדשות, ובעצמו ניהל הרבה מאוד מחקרים בבלפסט, בזיהומים, בדלקות, וגם יש לו ניסיון במחקרים וטיפול בחולים עם האי וקפטור, ואם תרצו אחר כך לשמוע ממנו על הניסיון שלו עם התרופה, אתם מוזמנים אחרי ההרצאה שלו לשאול אותו שאלות. עד שמחלקים את האוזניות, I'll say it in English. I said it's my pleasure to introduce you an old friend that as a student was here in Israel for 3 months studying cardiovascular surgery, but later on went into specializing in internal medicine and adult pulmonology. And currently you are heading the center for adults with cystic fibrosis in Belfast, Ireland. In the last years, 8 years or 9 years, you are the president of the European CF Society. Under your leadership, you developed the European CF Registry and the Clinical Trial Network, which engage around 30 different centers in Europe that are involved in clinical trials and develop new therapies for CF. And also that you are responsible for many studies in CF in the area of infection, inflammation, development of new drugs, and also that you were involved in the studies with Iva Kaftor, and you have some experience with some of your patients are taking these drugs, and I encourage those who would like to ask more about your experience with the drug to ask you after your talk about it. אוקיי, נשאלה כאן השאלה, הצגתי כאן את הסרט כללי הזהב, והנה יש לנו מישהו בן 15, ותפקודי הרעה שלו 50, איך זה קורה? אז קודם כל, חשוב לי להגיד שאלה כללי הזהב שיש לנו היום, הם לא מבטיחים שהכל יישאר כפי שהוא. אוקיי, ישנם עוד דברים, הרבה דברים, שאנחנו לא יודעים שקורים, ואנחנו לא יודעים לגלות אותם, לטפל בהם, למנוע אותם. קורה לא פעם, ופרופסור בלאו ואני לא פעם מדברים בטלפון על חולים שהולכים ומדרדרים ואנחנו לא יודעים מה לעשות, כי כל מה שאנחנו עושים לא עוזר. זה קורה. אנחנו לא יודעים הכל. צריכים להבין את זה שאנחנו לא יודעים הכל. אבל מה שאנחנו יודעים זה שאלה הדברים שאנחנו יודעים שעוזרים. ומי שלא יעשה את זה, זה התמונה שהראיתי לפני 50 שנה. אז לא היה. עכשיו, מי שיעשה את זה, זה עשוי להפחית בצורה משמעותית את ההידרדרות, אבל לא מבטיח כלום. לצערנו הרב.
צריכים לזכור את המקום שלנו. אנחנו ככה קטנים בעולם הזה, ועוד 100 שנה יצחקו על איך שטיפלנו. מה לעשות? אבל זה, אנחנו צריכים לעשות היום את מה שאנחנו יודעים.